שלום חברים, המון עניינים לפנינו, העולם היום באולפן החדש בירושלים, הנה אנחנו מתחילים. כן, אנחנו עכשיו עם התפרצות נגיף הקורונה, היא בראש התוכנית שלנו הערב. ולראשונה, מספר הנדבקים החדשים ברחבי העולם ביממה האחרונה עולה על אלו שבסין, מקור ההתפרצות. תכף אנחנו נרצה לברר האם החרדה, לעתים הפאניקה העולמית בנוגע לסכנת הקורונה, אכן מוצדקת ואולי מוגזמת. קודם כל אנחנו רוצים להבין את תמונת המצב עכשיו. שלום, מאיה רכלין. שלום, אוהב. מהי התמונה? כן, חדשות טובות לסין, חדשות לא כל כך טובות לשאר העולם. בארגון הבריאות העולמי מודיעים היום שמספר הנדבקים מחוץ לסין עלה למספר הנדבקים בתוך הרפובליקה. זו פעם ראשונה שזה קורה מאז שאנחנו שומעים על הנגיף הסיני המסתורי. בסין נדבקו היום 406 בני אדם, רק 5 מתוכם מחוץ לגבולות של מחוז חובי, שממנו מתפרץ הנגיף הזה, ו-52 בני אדם מתו. אנחנו בדרך כלל מדברים על 100 מתים, היו כבר מקרים בשבועות האחרונים של 200, וגם כל המתים ביממה האחרונה בתוך מחוז חובי. אבל תמונה פחות אופטימית בשאר העולם, בטח באירופה, ובעיקר באיטליה, שם מספר הנדבקים פשוט מזנק. בתוך שבוע אנחנו מדברים על יותר מ-320 מקרים, ו-12 בני אדם שמתו רק בתוך איטליה. והיום ראש הממשלה ג'וזפה קונטה מודה שבית החולים בצפון, במחוזות שבו התפרץ הנגיף, פשוט לא היה מוכן לעצור את ההתפשטות הזאת כשהתחילה עם החולים הראשונים. הנה הדברים שהוא אומר. C'è stata una gestione a livello di una struttura ospedaliera non del tutto propria, secondo protocolli, quelli prudenti che si raccomandano in questi casi, e questo sicuramente ha contribuito alla diffusione. Però al di là di questo, insomma, continuiamo con la massima cautela, col massimo rigore e vi assicuriamo, come dire, la massima concentrazione, notte e giorno. Presidente. כך באיטליה, שבאמת מקרה מאוד חריג, אבל הסיפור הוא שהנגיף מגיע לעוד ועוד מדינות באירופה, ממש ביממה האחרונה. כן, אנחנו מדברים על לפחות 5 מדינות חדשות בהן מתגלה הנגיף. אוסטריה, שווייץ, קרואטיה, מקרה אחד ביוון, ולפני כמה דקות דיווחו לנו גם על מקרה ראשון במקדוניה הצפונית, וזה כשנוספים עוד מקרים גם בצרפת, בספרד ובאיטליה עצמה. אבל במדינות אירופה מנסים לשמור על איזושהי הרשת רגועה, ולהגיד, אנחנו בינתיים לא רוצים להיכנס לאיזושהי תוכנית חירום אירופית כדי לעצור את הנגיף הזה. מה זה אומר? זה אומר שהגבולות בין איטליה לבין שכנותיה, כן, זה שווייץ, צרפת, קרואטיה, הגבולות האלה פתוחים? כן, נכון לעכשיו, אחרי שהתכנסו נציגים מכל השכנות של איטליה ברומא, יחד עם נציב הבריאות של האיחוד האירופי, הם החליטו להשאיר את הגבולות פתוחים, כי לטענתם לסגור את הגבולות עכשיו זה צעד שהוא היסטרי מדי ולא אפקטיבי מספיק. אבל בינתיים אנחנו כן רואים את המדינות מתחילות להבין שיש כאן איזושהי התפרצות בלתי נשלטת. ממש לפני כמה דקות שרה בגרמניה אומרים, אנחנו כבר נמצאים במצב של התפרצות, שאנחנו לא יכולים לספור את מספר הנדבקים בנגיף מסוג קורונה. זה מה שאומר שר הבריאות הגרמני ממש לפני כמה דקות. וגם בבריטניה כבר הכינו מעין תוכנית חירום שבה סוגרים את בתי הספר, מצמצמים את התחבורה הציבורית באופן מלא, וממש סוגרים את הגבולות של המדינה במקרה ההתפשטות הזאת תימשך. אפשר לראות שתי תושבות גרמניות מאוד מבולבלות משתי הגישות האלה, שמצד אחד אנחנו לא סוגרים גבולות, אנחנו לא קרובים להתפרצות, ומצד שני כן היסטריה בקרב הממשלה. הנה התושבות הגרמניות שלא יודעות בדיוק מה להרגיש לגבי ההתפרצות הזאת. Ja, ich weiß nicht, ob es ein Hype ist. Ich glaube schon, dass egal was wir machen, dass das jetzt hier ankommt und wir damit leben müssen. Persönlich bin ich jetzt aber nicht besonders ängstlich, also jetzt nicht deutlich ängstlicher als vor der normalen Grippesaison, würde ich sagen. Also ich muss ehrlich sagen, wir haben heute Morgen schon die ersten Einkäufe erledigt. Ja, doch. Also man bereitet sich schon so ein bisschen vor und wir haben schon den Plan, das Wochenende mal abzuwarten und zu gucken, ob es dann noch mal übergriffiger wird und mehr Leute das bekommen. Ne? עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם פרופסור צבי בנטוויץ', שהוא ראש המרכז למחלות טרופיות ואיידס באוניברסיטת בן גוריון. שלום פרופסור בנטוויץ'. שלום וברכה. תשמע, אתה בעצם מעלה תזה, או לפחות מדבר על תזה שרווחת אצל חלק מהאסכולה הרפואית, שאומרת, אנחנו צריכים לשנות דיסקט. לא לנסות לעצור את הקורונה, אלא לנסות ללמוד לחיות איתה. מה זה אומר?
תראה, אני חושב שצריך רק להבהיר גם ממה שאמרתי. אני חושב שצריך להבין שאנחנו כבר כמה חודשים לאחר ההתחלה, ויש לנו מידע שלא היה בידינו בהתחלה. ואם בהתחלה אפשר היה לחשוב או לחשוש ממגפה אלימה ונוראה, איומה ונוראה, התמונה שמתבררת עכשיו היא בהחלט, נקרא לזה מרגיעה, לפחות מרגיעה במרכאות, בשני מובנים. במובן אחד ששיעור התמותה, גם כשאתה מחמיר וגם כשאתה מסתכל על הפרטים, הוא בהחלט נמוך ממגפות הסארס הקודמות, והוא נע משהו בין 0.5% ל-2%, זה לא ברור. ודבר שני, שהמגפה בעצם פוגעת, המחלה, סליחה, המחלה האלימה פוגעת באנשים בקבוצות סיכון ולא באוכלוסייה הרחבה. אז מה זה אומר? אלה שני נתונים מרכזיים שנותנים מקום, נקרא לזה, לאופטימיות זהירה, שאכן לא, שהשד לא נורא כל כך. אנחנו יודעים אבל שיעור ההדבקה הוא מאוד מאוד גבוה. זאת אומרת, הקורונה מדביקה בקלות יחסית. הרבה יותר מאשר מחלות אחרות. עכשיו, גם אם זה 2% תמותה, אם לא נשמור על עצמנו, לא נסגור גבולות, לא נעשה את כל הצעדים שאנחנו עושים כעת, נגיע למיליונים רבים של נדבקים, גם 2% ממיליונים רבים זה הרבה מתים. כן, אני כופר במסקנה הזאת בשני מובנים. אני מסכים שאין ספק שזה נראה שהמחלה, הנגיף, מדביק יותר מאשר נגיד שפעת רגילה. נכון. ולכן יש לצפות לשיעור הדבקה גבוה מאוד, וזה גם למעשה נקודה מאוד חשובה ביכולת שלנו למנוע. אז אנחנו לא מתעסקים עם גידול חיות, חזירים בחווה, שאתה יכול לסגור אותם. אנחנו חיים בעולם שבו יש לצפות, ויש גם מומחים שאומרים את זה כבר בלשון ברורה, אין סיכוי לעצור לחלוטין את ההתפשטות, נהפוך הוא. יש להתכונן להתפשטות גדולה. עכשיו לשאלתך, אני חושב אני כמובן אין לי יכולת להגיד שום דבר בטוח, הימים יגידו. אני רק אומר שהנתונים הנוכחיים מאוד תומכים באפשרות שהמגפה הזאת מצד אחד לא ניתן יהיה לעצור אותה על ידי הצעדים הדרקונים שעושים אותם. בסין אולי זה ארץ טוטליטרית שבה אפשר לעשות דברים כאלה, אבל לא בעולם הגדול. והדבר השני הוא שהפגיעה לא תהיה שונה באופן מהותי, על כל פנים לא בממדים משמעותיים, לעומת שפעות ונגיד שפעת החזירים שחשבו שהיה היום ונורא, ובסוף זה שיעור תמותה. ואני רוצה להזכיר לצופים, שיעור המתים כל שנה כ-800,000 אנשים משפעות בעולם, שזה בערך 1/1,000 של אוכלוסיית העולם. אנחנו חיים עם זה. אני רוצה רק לומר, אתה יודע, אתה צודק, הסתכלתי בנתונים, בחורף שעבר, כן, חלו בארצות הברית... אני לא שומע אותך. עכשיו אתה שומע אותי יותר טוב? אתה מצליח לשמוע אותי? ננסה לעזור לזה, אתה יודע מה? בוא נראה דברים שאומר פרופסור בנטוויץ', בוא נראה דברים שאומרים בארגון הבריאות העולמי, שמנסים אולי קצת להתווכח איתי ואיתך ולהגיד זאת מחלה שהורגת, הנה. We had a big debate with some of our Chinese colleagues about, you know, is this a dangerous virus? Is this a serious virus? Is this whatever? The bottom line is this virus kills people. You've seen that. And it kills vulnerable people. It kills our elderly. And, you know, what we think of as society is how we care for the vulnerable in our populations, not just, and I hear people say, oh, yeah, but the young survive, all's good. You know, seriously. It is, and that's not always the case either. Young people do die of this disease, as you've seen as well, and they die in industrialized countries. פרופסור בנטוויץ', אתה מצליח לשמוע אותי? לא. אז אנחנו נסתפק בדברים האלה. אנחנו מאוד רוצה להודות לפרופסור צבי בנטוויץ'. עכשיו, אנחנו חייבים לעשות הפסקה אחת, קצרה, אחת ויחידה. אחריה, ננסה לשאול, תראו את הדג הזה, דג אפריקני, אקזוטי, האם הוא התשובה לשאלה איך ניתן לעצור את תהליך ההזדקנות שלנו, בני האדם. כל זאת ועוד אצלנו העולם היום, כבר חוזרים.
תחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. תחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. מפה לטבע, לאדמה חרוכה. חדשות הערב בתיעוד מצמרר ובלתי נתפס. They burned down. Wow. של הלהבות. 35 years old they were and they lost their life. החורבן. Everything I heard is gone. והתעלמות הממשלה מאחד הנושאים הבוערים בעולם. Prime Minister forced to come back by public anger. יפעת גליק, שליחת כאן חדשות לאוסטרליה, בסדרת כתבות מיוחדת. בוא נסע לשם. מסע ליבשת בוערת, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. התוכנית בחסות... בחזרה לפסטיבל סן רמו, עם בובי סולו, ג'יליולה צ'יקוונטי ונדה. פלס מודיעין, דיור מוגן, הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. מבחינתי, נתחי טונה רק עם שמן זית איכותי. סטארקס בשמן זית, טונה אהובה בישראל. בשניים במארס, וב באדר תשפ"א, יום הבחירות לכנסת ה-23. כדי להבטיח ניהול תקין של הבחירות, יסיירו בקלפיות ברחבי הארץ אלפי מפקחי טוהר הבחירות. מטעם ועדת הבחירות המרכזית לכנסת, המפקחים ילבשו אפוד ייחודי, יישאו תג זיהוי ויצוידו במצלמת גוף. אם יתעורר חשד לאיסדרים בהליך ההצבעה ולפגיעה בטוהר הבחירות, רק למפקחי טוהר הבחירות הסמכות לצלם, בלי לפגוע בזכות לפרטיות של כל בוחר. כל צילום אחר בתחום חדר הקלפי עלול להוות עבירה פלילית. בתום היום ייפתחו הקלפיות בעלות המכסה הכפול והמנעול המיוחד, ומפקחי טוהר הבחירות יתעדו את הליך ספירת הקולות. כך נשמור כולנו על בחירות הוגנות וחופשיות. ועדת הבחירות המרכזית לכנסת מבהירה כי אינה יוצרת קשר עם הציבור, לא בטלפון, לא במסרונים ולא בדואר אלקטרוני. אין למסור פרטים מזהים או לפעול לפי הנחיותיו של גורם המציג עצמו כנציג הוועדה. מידע באתר ועדת הבחירות. חזרנו. אנחנו, בני האדם, מנסים מאוד להבין את תהליך ההזדקנות שלנו, מתוך רצון להאט אותו, מתוך רצון לחיות יותר שנים. איך אפשר, איך ניתן לעצור את הזמן? התשובה לשאלה הזו נמצאת דווקא בדג אקזוטי. בדג האקזוטי הזה, הקטנצ'יק, שנמצא באפריקה, כך לפחות טוענת קבוצת חוקרים מקליפורניה. אנחנו רוצים להבין איך ולמה, ולכן אומרים שלום לך, דוקטור איתמר הראל, אתה חוקר גנטיקה של הזדקנות במחלקה לגנטיקה באוניברסיטה העברית. שלום, תודה שבאת. ערב טוב. אוקיי, תסביר לי שנייה מה ניגש ישר ללב העניין. מה קורה, מה התהליך הביולוגי שקורה אצל הדג הזה, ואיך זה יכול להקרין להבנת תהליך ההזדקנות אצלנו? אז בעיקרון, כל בעלי החוליות מזדקנים בצורה מאוד דומה. חלק עושים את זה בכמה חודשים, חלק עושים את זה בעשרות שנים וחלק במאות שנים. אז התהליך הוא דומה. אנחנו משתמשים בדג הקטן הזה כדי להבין תהליכים שדומים אצלנו רק בקצב מואץ. דג הקילי, נכון? קילי פיש, כן. קילי פיש באפריקה. זימבבואה ומוזמביק. זימבבואה ומוזמביק. אוקיי, מה קורה אצל הקילי פיש? אז הקילי פיש הזה מפתח בעצם דברים דומים למה שקורה אצלנו. ירידה במסת שריר, בעיות בזיכרון, סרטן. רק תוך 4 חודשים במקום תוך 80 שנה בבני אדם, או מאות שנים בחיות אחרות. אוקיי, אז מה גילו החוקרים מסטנפורד? אז החבר'ה האלה גילו, הדגים האלה חיים בבריכות עונתיות שמתייבשות כל שנה. עכשיו, הקילי פיש הזה פיתח איזשהו מנגנון נחמד, שחלק מהעוברים שלו מתפתחים ישר, וחלק הוא יכול לשמור כרזרבה בתוך הבוץ שנים. בביצים של הדג? העוברים האלה, כן. העוברים האלה נמצאים בבוץ אחרי שהוא הטיל את הביצים. כן. העוברים מתפתחים קצת, מתחיל אצלם התפתחות של לב, קצת מוח, עיניים, ואז הם קופאים בזמן במשך שנים. אנחנו במעבדה מחזיקים אותם לפעמים במגירה, ואפשר לשמור אותם ככה שנים. עכשיו, העניין הוא זה שבעצם יש לך עובר מפותח למחצה, שהזמן קופא בו. כן. אז אחרי 3 שנים, אני יכול להוסיף קצת מים, הם חוזרים חזרה להתפתחות,
והם חיים אורך חיים רגיל, כמו החברים שלהם שהתפתחו בצורה מהירה. כלומר, זה, אז... זה למעשה, אם אני עושה את ההקבלה, זה התת ההתפתחות ברחם, נגיד בצל יונק. נכון, אבל תחשוב את השם, מבחינת סקלות, כן. זה כאילו אישה יכולה להחליט אם היא, יש לה היריון של 9 חודשים, או היריון, אם אני עושה את אותה סקלה, כן. של 500 שנה. עכשיו... יש עוד מינים בטבע. יש הרבה מאוד מינים בטבע שעושים את זה. קנגרו, למשל. קנגרו. עכשיו, ההיגיון בקנגרו הוא שהאימא יכולה לסנכרן בעצם את הלידה עם האביב, כדי שיהיה יותר עשב, שהיא תוכל לייצר יותר חלב. עכשיו, אם אנחנו נבין את התהליך הזה... רגע, תסביר לי לגבי הקנגרו. כן. זה לא... האבולוציה לא עשתה ככה שעונת האיחום. ההזדווגות היא כזאת שהלידה תהיה באביב. נכון, נכון, אבל לא בכל המינים זה עובד. יש מינים שההזדווגות היא בטווח טיפה יותר רחב, אבל עדיין, האמא עצמה יכולה לסנכרן את ההיריון שלדעת תתאים בעצם לטבע, לעונות השנה. אוקיי, נחזור לידידינו הקיליפיש במוזמביק. כן. בטבע, לא אצלך במעבדה, מה הקטליזטור שפתאום העובר מבין שהוא צריך לתת את הפיניש, להתפתח ולבקוע? אז חלק מזה זה רנדומלי, סטטיסטיקה. חלק בוקעים עכשיו, חלק יבקיעו שנה הבאה, וחלק כנראה יש אינדיקציה של טמפרטורה. כשטמפרטורה טיפה לעולה, הם יודעים שהם צריכים לצאת החוצה מהדיאפו, זה נקרא בעצם כיפאון עוברי כזה. עכשיו, העניין הוא שאם באמת אפשר להגיע למצב שאיבר מסוים, גם אם הוא בעובר, כופה בצורה הזאת והוא עיוור לזמן, אולי אם נבין את התהליך בעובר, נוכל להשליך אותו גם לחיה בוגרת ולהאט את התהליך הזה גם בבני אדם או בחיות אחרות. אבל אין הבדל מהותי. כן? בין תקופת ההתפתחות שלנו ברחם או בביצה. נכון. לפני הבקיעה אל החיים. נכון. לפני מה שקורה אחר כך, זאת אומרת, אפשר יהיה לעשות את הגזרה האנטומית הזו? תשמע, זה מחקר בהתפתחות, אנחנו חוקרים את השאלות האלה בצורה מאוד מאוד דומה, אבל אנחנו לא יודעים עדיין. אנחנו מסיקים, אני אתן לך דוגמה, לפני שנה, שנתיים, יצא מאמר בקיליפיש, שמראה שוויטמין D יכול להשפיע בדיוק על הסוויץ' הזה, בין שנים בביצה לבין שבועיים בביצה. באיזה אופן? שאם אני מוסיף אותו, הוא מבטל את היכולת להיכנס לתנומה הזאת בתוך הבוץ. אז שדווקא אם אני מונע ויטמין D, אז הוא נשאר. זה כן. נכון. זה מגדיל את טווח הזמן שאני יכול לקפוא בזמן. עכשיו, ויטמין D, חסר בויטמין D בבני אדם, הוא אחד הפרדיקטורים הכי טובים למחלות זקנה, חלקם דמנציה ונורודגנרציה. אז כנראה יש קשר בין תהליכים שקורים אולי בעובר, לבין תהליכים שקורים אחר כך גם בזקנה. אבל שוב, הקשר כרגע הוא נסיבתי. אנחנו צריכים למצוא באמת היה מנגנון דומה בין שני התהליכים האלה. כשאנחנו בעצם מדברים על ההיקש הזה שאפשר לעשות, כן. אתה אומר בעצם דבר והיפוכו, שהתהליך ההזדקנות, אתה רוצה להמשיך אותו, אבל אצלנו בני האדם, כן. תהליך הזדקנות ארוך, זה לא אומר סתם יותר חיים, זה יותר חיים... דמנטים בתפקוד נכון. קוגניטיבי ומוטורי נכון. נמוך יותר. אז מה הועילו חכמים בתקנות? אז יש הבדל משמעותי בין הערכת חיים להערכת בריאות, אוקיי? אז יש מצב שבעצם אתה מעריך את משך החיים, אבל הוא לא מעט את קצב הזקנה, ואתה באמת תהיה אדם חולה ליותר זמן. אם אתה מעט את קצב הזקנה כולו, אז ההופעה של מחלות זקנה תתאחר גם כן. אז אתה תהיה בריא יותר זמן, שזה מצב שהוא מאוד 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 רצוי. במילה אחת לסיום, כמה אנחנו רחוקים מהיום שבו ניתן יהיה לתפוס את קיליפיש במוזמביק ולהגיד, הופה, מצאנו פתרון לזקנה. אז מדע מתקדם כן. לפעמים בצורה לינארית, אבל לפעמים יש קפיצות. אז קשה לנבא, אנחנו מתקדמים בצורה מאוד מאוד יפה, אבל עד שזה יגיע אלינו יכול לקחת קצת זמן. דוקטור איתמר הראל, מרתק. ואולי, אתה יודע, אפילו בזמן חייה של העולם היום עוד נשב פה ונמצא תרופה מהקיליפיש לזקנה. תודה רבה. בבקשה. ועכשיו למסע היומי שלנו מסביב לכל העולם, לא רק באפריקה, לא גם במוזמביק, לא רק עם דגי קילי, בכל העולם, ב-80 שניות הנה. Una persona alegre, una persona llena de vida, simpático, amable.
was our technique. It was just move quick. It's just flip the pan. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על רומא, או יותר נכון, לדבר על מיתוסים מכוננים בתרבויות ועמים, כל זאת בגלל ממצא ארכיאולוגי חדש, שם, בחפירות, ליד הקולוסיאום שברומא, ממצא שעשוי לאושש את המיתוס של רומולוס מייסד העיר, ואולי גם מעלה כמה שאלות פילוסופיות על הקשר בין האמת ההיסטורית לבין ההבניות התרבותיות שלנו, ועל כך אנחנו מאוד שמחים לדבר איתך, פרופסור ירד מלכין, חתן פרס ישראל להיסטוריה, אוניברסיטת תל אביב, אהלן. שלום. במילה על ההקשר, המיתוס של רומולוס, כן? כן. נדבר טיפה עליו. בוא נאמר אפילו, הבן כזה חצי לא חוקי, נכון? שנקם את נקמת אמו ואביו, והפך להיות כאילו מייסד רומא. בוא נזכיר בשנייה את המיתוס. זהו בקצרה המיתוס. אכן, מלך מרושע כרגיל, שמונע מהבא שלו להתחתן, האל מרס שוכב איתה, ונולדים תאומים, רומולוס ורמוס. כשהם זורקים אותם ליד הנהר, במקום להרוג אותם, הזאבה שאנחנו רואים מניקה אותם. וכשהם מתבגרים, הם מחליטים לייסד עיר, הם רבים ביניהם, לפי אחת הגרסאות, רמוס קופץ מעל התלם שרומולוס חרש מסביב כדי לסמן את חומת העיר, ואחיו התאום תוקע בו את החרב והורג אותו. זה אחת הגרסאות. רומולוס מייסד את רומא, מזמין הרבה גברים, אין להם נשים, אז הם עושים פסטיבל גדול ומזמינים את כל השכנים לבוא, ואז הם אונסים את הנשים שלהם, את הנשים הסביניות, תמה מאוד מפורסמת, ציור יפה של רובנס, אונס הנשים הסביניות, וככה בעצם כל הרומאים הם צאצאים של מעשה האונס הראשוני הזה, שהוא אקט היסוד של העיר, כמה שזה נשמע לך משהו. מה התגלה עכשיו? מה שהתגלה עכשיו זה מתחת למדרגות של הקוריה ג'וליה, שזה הסנאט העתיק של רומא, מהמאה השישית לפני הספירה, נתגלה קבר עם ארון קבורה ריק ומזבח. כיוון שבמקור לטיני של ורו אומרים שרומולוס נקבר שם, אז זה שם. אבל רומולוס אמור היה להיות בכלל במאה התשיעית לפני הספירה, וזה מהמאה השישית לפני הספירה. ופה אתה תשאל אותי, בטח, היה או לא היה? תכף אני אשאל אותך היה או לא היה. אתה יודע מה? בוא נראה קודם כל את הדברים שנאמרים שם. ממש בימים אלי, על ידי מנהלת אתר הארכיאולוגי שם ברומאיני. Che ci riporta proprio alle origini, all'ottavo secolo avanti Cristo. È chiaro che questa non possiamo interpretarla come la vera e propria tomba di Romolo, anche perché le fonti ci dicono che Romolo viene ucciso e fatto a pezzi, o altre fonti dicono che Romolo assurse in cielo, divenne il dio Quirino, quindi non si tratta di una tomba, ma si tratta molto probabilmente, noi crediamo, di un luogo della memoria, di un cenotafio. אז אנחנו רואים אותם כל הזמן משחקים. כן. מה זה הם? כולנו. נכון. משחקים בין מיתוס למציאות. Mm-hmm. שהמציאות הייתה או לא הייתה במקומה מונחת, חשוב מה אתה עושה אותה, ואיך אתה לש אותה, ואיך אתה מעצב את הזיכרון ההיסטורי ואת הזיכרון הקולקטיבי כעם, נכון? ובמקרה של רומא, כן. במקרה של רומא בכלל יש שם, אתה יודע, יש את איניאס מטרויה, הוא לכאורה מייסד רומא. בין מייסדי רומא. איניאס מטרויה, כמו הרבה פליטים או גיבורים יוונים שחזרו מהמלחמה הגדולה הזאת, מייסד את רומא לפי הגרסה היוונית, יחד עם אודיסאוס בכלל. היוונים ידעו על רומא, אבל המיתוס של איניאס הפך להיות מיתוס ים תיכוני כללי. כולם רצו להיות צאצאים של הטרויאנים, גם בימי הביניים. נכון. ואז הרומאים, כדי להתחבר לסיפור, זה גם אסטרטגיה תרבותית נורא מעניינת, אתה לוקח את הסיפור של האחר, כי כולם מכירים אותו. את הסיפור שלך רק אתה מכיר. ואתה לוקח ממנו את הצד של האויב של האחר. במקרה הזה, אתה לוקח סיפור יווני, בוחר להיות טרויאני. פלסטינים היום בוחרים, מאמינים בתנ״ך, כי הם רוצים להיות הכנענים שבתנ״ך. הם לוקחים את הסיפור של האחר. אסטרטגיה בין דתות, הנצרות לקחה את היהדות, כי זה היה הסיפור הלגיטימי. כלומר, כדי לקבל לגיטימציה, אתה באופן פרדוקסלי, אתה צריך להתחבר לסיפור של מישהו אחר. זה מה שהם עשו עם איניאס. רומולוס היה סיפור אותנטי, מקומי, רומאי, שאיכשהו הדביקו ביניהם, הפכו את איניאס לאבי אבות אבותיו של רומולוס, איזה עשרות דורות לפניו, כן? אבל הקשר ביניהם הוא באמת מאוד מאוד רופף. רומולוס כגיבור רומאי,
אני זוכר שהייתי בתיכון, קראנו את מאמרו של אחד העם על ההבדל בין אמת ארכיאולוגית לאמת היסטורית. כן. זה היה מקרה על משה, כן? האם היה או לא היה משה? הוא אומר, זה לא משנה אם היה משה. כן. מבחינה היסטורית הוא עשה אימפקט כזה שהוא דמות נוכחת בהיסטוריה יותר ממך וממני. כן. בוא נראה דברים ש... תכף נמשיך, בוא נראה דברים שאומרת שם ברומא, ארכיאולוגית על הגילוי, ספק גילוי הזה, הנה. Che l'uomo sia fisicamente esistito, che si chiamasse Romolo, non lo so. Certo, c'è un personaggio importante nella, in tutte le civiltà, insomma. Quindi Romolo rappresenta chi, colui, l'elemento che ha fatto nascere Roma. L'elemento catalizzante, perché poi ricordiamoci che Roma nasce dalla fusione di due popoli, che sono i Sabini e i Latini. Questo è fondamentale. Questi popoli si uniscono e danno vita a Roma. עירד, פרופסור עירד מלכין, כשמגיעים לרומאים, בסדר, ומגיעים למיתוס הזה של רומולוס, אוקיי? עד כמה שם אנחנו יודעים בכלל אם היה או לא היה? דרך אגב נגיד, אתה יודע, לסיפור, האם זה חשוב או לא חשוב, אמרנו, אולי זה לא חשוב. אבל יש בכלל יכולת כרגע לדעת היה או לא היה רומולוס? אין אפשרות לדעת דבר כזה. כיוון שלכל העמים בים התיכון, זה אגב מודל יווני מאוד, מה שהם אימצו לעצמם. המודל של המייסד שמכונן את העיר, שם שם את כל החוקים, מייסד את הסנאט, אותו סנאט שלפי מסורת אחרת, הסנאטורים רצחו אותו, כן? הדמות המכוננת הזאת תמיד צריכה לבוא מאיזה רקע בעייתי. כמו שמשה הוא חצי נסיך מצרי וחצי עברי, רומולוס הוא חצי בן של מלך, אבל הוא גם בן של אל והוא גם ממזר. כן, הרבה מנהיגים בהיסטוריה נחשבים דווקא לכאלה שבאו ממוצא קצת מפוקפק. זה דווקא מעצים את ההנהגה שלהם. וזה באמת הדמות של רומולוס, כאשר השאלה אם היה או לא היה, אם לעולם לא נוכל לדעת, מה גם שהשם שלו חשוד, בכל זאת קצת דומה לעיר רומא, יש להניח שהוא נגזר ממנה. עד כמה האיטלקים והרומאים קשורים למיתוס הזה? רוצים להנציח אותו, רוצים לשמר אותו, ורוצים להגיד, אנחנו בני רומולוס. דמות הזאבה שמניקת התאומים שראינו קודם לכן, היא סמל לאומי באיטליה. הקשר החם של האיטלקים לרומא, שאגב פותח מאוד בימי מוסוליני והפשיזם, צריך להגיד, כי איטליה זה ארץ מאוד אזורית עם הרבה גאווה מקומית, לאו דווקא תמיד רומא. רומא במסורת שלהם זה עניין של אפיפיורים בכלל. אבל כן, אחרי איחוד איטליה, במיוחד ב-50 השנה האחרונות, רומא כבירה והסמל של הזאבה והתאומים וההשקעה העצומה שאיטליה עושה בבנייה מחדש של המונומנטים ברומא, ששווה לראות אותם, זה בהחלט מוכיח על האימפקט של הדמות ההיסטורית הזאת. מבחינה זאת, אם היא לא הייתה, זה לא נורא משנה. כשאתה מסתכל עלינו, עד כמה גם אנחנו זקוקים למיתוסים האלה, לא משנה אם היה או לא היה, ואתה יודע, אנחנו... זה מזכיר לי את הסיפורים האלה של מאיר שלו על ארץ התנך וכן הלאה, כן, שאתה הולך פה ואתה הולך במקום של דבורה ויעל וסיסרא ועמק האלה ודוד וגוליאת. עד כמה אצלנו יש באמת עניין כזה עם הצורך להגיד זה קרה כאן, כאן היה דוד, כאן היה גוליאת, כאן היה אל וסיסרא, כאן הייתה דבורה הנביאה? אתה יודע, אני בדקתי איזה פעם והיה מעניין לראות שבדור הראשון של ה... בוא נגיד אחרי קום המדינה, זה עניין פחות אנשים. מה, ללכת בארץ התנ"ך זה תמיד יהיה אותם, אבל האיתור של אתרים קדושים, ההדבקה של שלטים כתומים של משרד הדתות, פה קבור צדיק וכן הלאה, זה דבר מאוחר. קבר יוסף, למשל, אין ספק שמעולם יוסף לא נקבר שם, הקבר עצמו הוא מאות שנים אחרי הספירה, אבל עם הזמן הוא יהפוך להיות כמו הקבר של רומולוס. מעניין. פרופסור עירד מלכין, המון המון תודה על השיחה הזאת. תודה לך. זהו, עד כאן העולם היום לערב, סיימנו. אפשר לצפות בכל התוכניות המלאות שלנו ביוטיוב. אנחנו נשוב לכאן מחר, באותו השעה, אפילו באותו המקום. ערב נעים שיהיה לכם, להתראות עד מחר.